שלום לכם, אחר צהריים טובים וערב יום ירושלים שמח. אנחנו בתוכנית הכלכלית. שר האוצר הנכנס ישראל כץ אמר בטקס חילופי השרים במשרד האוצר כך: הצעדים שנחליט עליהם יצטרכו לכלול את רוב חלקי הממשלה. אני מדבר על כלכלה של אחדות, כלכלה של תחרות, כלכלה שתתניע את המשק אחרי כל מה שקרה. ובכן, אדוני השר, זו ממשלה פריטטית, והחצי השני שלה הוא סוציאליסטי בעיקרו. הוא כולל את ניסנקורן ואת שמולי ואת פרץ ואת חיימוביץ' ועוד. הם לא בעד כלכלה של תחרות כפי שאתה מבין את המושג, כך שתצטרך להחליט אם אתה רוצה להעניק כלכלה של תחרות או כלכלה שמשקפת את רוב חלקי הממשלה. שניהם ביחד זה לא יעבוד הפעם. גם המושג כלכלה של אחדות לא ברור. אין כזה דבר בינינו, כלכלה של אחדות. אולי זו כלכלה של שיתוק. צריך להבין שכלכלה היא כמו יכטה בלב ים בלי עוגן. אי אפשר לעצור אותה, היא לא תעמוד במקום. או שתיקח אותה לכיוון כלשהו, או שבמוקדם או במאוחר היא תעלה על סרטון. ואם כבר יכטות, אז בים יש כלל. יש רק סקיפר אחד. אין שניים. אתה תצטרך להחליט אם הסקיפר של הכלכלה הוא אמיר פרץ או ישראל כץ. היום בתוכנית יהיו איתנו חברת כנסת שרן השכל, משה פייגלין, יושב ראש לח"י ירושלים, לכבוד יום ירושלים, יושב ראש אם תרצו, ואנחנו מתחילים עם יהודה כתב, יושב ראש ארגון הקבלנים והבונים מחוז תל אביב והמרכז, וסגן נשיא התאחדות הקבלנים בוני הארץ. יהודה, ערב טוב. יום ירושלים שמח. אחר צהריים טובים בעצם, כן. תשמע, אתם בעצם נמצאים במצב שבו חברות הבנייה נחשבות לעסק חיוני, אתם לא הפסקתם לעבוד, אתם ממשיכים לעבוד, אבל אין עובדים, חסרים עשרות אלפי עובדים, נכון, מערבי יהודה ושומרון, שלא מגיעים לעבודה, ואתם יצאתם במבצע שנקרא משבר והזדמנות, ואתם קוראים לישראלים לבוא ולעבוד בבנייה. כן. אז קודם כל, באמת, זה יום חגיגי, ותודה שהזמנתם אותי, זה יום ייחוד ירושלים. שמחים שאתה פה. וזה חגיגה גדולה. אבל ככה, מעבר למשבר והזדמנות, יש את העניין של מה בעצם שאנחנו בעצם, אנחנו ענף חיוני למשק המדינה, אבל זה לא עלייה וקוץ, אבל יש פה איזה פרדוקס. כי מה שקרה, שנשארו, המנוע העיקרי שלנו זה העובדים של עבודות רטובות, כי הם הגלגל הראשון, ואחר כך באים עבודות הגמר, ואז מצטרפים גם הישראלים, וזה בסדר. ויש 65,000 עובדים פלסטינאים שאצלנו עובדים בחלק עם אישור לינה וחלק בלי. ומה שקרה, אנחנו ירדנו לסביבות 15,000, שזה הורג אותנו. ובעצם אתם אומרים, כמו כולם, משבר זה הזדמנות, ויש גם מובטלים, נכון? תכף אני אספר לך, אבל אני אספר לך איזה נתון שהוא לא נורמלי, והוא מדויק. אני יושב ראש גם אגף כלכלה אצלנו וכוח אדם. עד סוף מרץ איבדנו מיליון, כמעט 1,600,000 ימי עבודה. בתקופה הזאת של פברואר-מרץ. זה, אתה מבין מה זה? 1,600,000 ימי עבודה. 1,600,000, זה מספר שאני בדקתי אותו 20 פעם. אני אמרתי, לא יכול להיות. ובדקתי עם הכלכלנים שלי ובדקנו, ואנחנו יושבים עם יד על הדופק, על הפלסטינאים אנחנו יודעים אחד-אחד. 1,600,000 כמעט. אלף, זה לא נורמלי. אז מה שזה עושה, וזה הפסד תוצר שבסביבות 3 מיליארד שקל. ממש, ככה, הלכו. מה עושים? יש את המשבר והזדמנות שאנחנו מנסים לדלות מעם ישראל את אלה שיבואו ויצטרפו לענף, כי גם הענף שלנו מתבגר, אין מה לעשות. מה, שישראלים יעמדו על פיגומים, ישימו בלוקים, יהיו רצפים, יעשו את כל העבודה? אבא שלי שבדרך כלל הם ארוכים, וסבא שלי היו בנאים ברסקו, ובסולל בונה, ובנו את המדינה. סבא שלי, זכרונו לברכה, היה רצף. זה בסדר גמור. אני לא אמרתי את זה לגנאי, אני רק שואל. להפך, אני מבחינתי, זה אחלה. אני אומר לך, זה מקצוע ארץ, זה מקצוע מכובד, שמכבד את עצמו. אנשים אצלנו מתפרנסים הרבה, הרבה, הרבה מעבר לשכר מינימום שנמצא בשוק. כמה מתפרנס פועל בניין מתחיל? אצלנו פועל מתחיל יכול להגיע ל-9,000 שקל ביד. נטו? 9,000 נטו? נטו, בוודאי. אני מדבר בשכר נטו. תקשיבו, 9,000 שקל נטו לעובד, אפשר ללכת, נראה לי אחלה, לא? כן, וההאצה של ההתקדמות בענף שלנו הוא מאוד מהיר. עד שהוא מגיע למנהל עבודה, זה לוקח לו כמעט שנה, שנתיים. כמה מנהל עבודה מקבל? זה כבר במכפלים. כמה? בערך, בין מה למה? מנהל עבודה מתחיל. 15,000 שקל נטו או ברוטו? נטו. 15,000 שקל נטו מנהל עבודה בבניין אחרי שנה? נשמע לא רע, אני חייב להגיד לך. אני אומר לך, נו. עכשיו, אני לא רע, אבל נשמע לא רע.
אבל האמא היהודיה קצת פחות, הישראלית פחות אוהבת שילד עובד בעבודות קצת שמזיעים וכו' וכו', בסדר, ואפשר להבין. אבל יש אוכלוסיות שכן רוצות וכן יכולות להיות, לדוגמה חרדים. חרדים אנשים שאוהבים לעבוד. צריך לכוון אותם, ועשינו, יש לנו שיתוף פעולה עם עמותת דעת של חרדים, להכניס אותם אלינו לענף. כמובן שאנחנו מלמדים אותם בטיחות בעבודה, זה מסט, זה דבר ראשון, בדבר ראשון, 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 חיי אדם אצלנו, זה בכל פתיח, אני אומר, זה אנחנו נגיע לאפס, שמע מה שאני אומר, אנחנו לא רוצים להוריד, אני יכול להוריד את זה לאפס, גם הנשיא שלנו, האולסרוג אומר את זה, וגם אני, תגיד לי רגע, אני שנייה פותח פה סוגריים, כי אמרת פה משהו מעניין. תשמע, דיברתי עם קבלנים, ודיברתי עם החבר'ה שמנהלים את כל הקבוצות המאבק בתאונות הבניין, וקבלנים אומרים לי, תשמע, אני יכול ללמד את העובדים, ואני יכול להדריך אותם, ואני יכול הכל. בסופו של דבר עובד בקומה 15 עכשיו, שאין לי מפקח בכל קומה, כי אז באמת כל דירה תעלה הרבה מיליונים. אני לא יכול להשגיח על העובד אם חם לו והוא מוריד את הקסדה, או שהוא מחליט לדלג מפיגום לפיגום, במקום לחצות את כל הקומה. כי... אני אסביר. אז איך אפשר לרדת לאפס אם זה נכון? או שזה לא נכון כמובן. זה נכון, זה נכון. אצלי אחד העובדים שחרר את הריתמה. נפל אל מותו. מה לעשות? ואמרו לו, שתי דקות לפני כן, תחבר את הריתמה, תחבר את הריתמה, תחבר את הריתמה. זה עניין של תרבות, ארז. אז אי אפשר לרדת לאפס. הקבלנים עושים הכל, הקבלנים עושים כמעט הכל, אני לא אגיד הכל, אבל הקבלנים עושים כמעט הכל? כן, והיום זה ביתר שאת, תשמע, אני נכנס לעצרים. זאת אומרת, זה בעיקר עניין של תרבות של העובדים מהתאונות בנייה? אנחנו שהיינו ילדים, בעיר שלי חולון, לימדו אותנו זהירות בדרכים. לקחו אותנו שוטרים והורים, ולימדו אותנו איך חוצים מעבר חצייה, ירוק, אדום, מסתכלים ימינה, שמאלה, הכל. תרבות, זה שינה. זה שינה תרבות. אבל הם מגיעים אלינו בגיל קצת יחסית מבוגר, עם תרבות שונה לחלוטין, וקשה לנו. בגלל זה כדאי לנו לקחת את הישראלים ואת כולם, וללמד אותם גם עבודה, גם בטיחות בעבודה. אני אומר לך, זה win-win situation, משכורת יפה, הכל טוב ויפה. קשה. תשמע, אנחנו גם מנסים להכניס את האריתראים, את הסודנים עם עיריית, יש לנו מבצע ביחד עם ציונות 2000, ועם משפחת קרסו, עם כל מיני עמוקות. מה, להכניס את המסתננים בעצם לענף הבנייה? גם, הכל, אנחנו מנסים הכל. חייבים, חייבים, כי הם פה. תשמע, אנחנו לא יכולים להתעלם מהם. בתל אביב יש. שומו שמיים, 40 אלף מסתננים, זה נשמע, זה מספר לא נורמלי. סודנים ואריתראים, והם מאורגנים בעמותות וכולי וכולי, הם כבר פה, זאת עובדה. אנחנו לא יכולים להתעלם. יש להם עבודה בכל המסעדות והמקומות האלה, נכון? עכשיו לא. עכשיו לא, אבל בפועל הם לא, רובם לא מובטלים, זאת אומרת, רובם עובדים. יש ויש ויש, ואנחנו רוצים דווקא שהם יהיו עם העם, שיעבדו פה, שלא יהיו ברחובות, ולא יהיו בפינות הרחובות. שכר של סודני, ושכר של ערבים מיהודה ושומרון, ושכר של ישראלי, זה אותו שכר? זה תלוי, זה פונקציה של, אצלנו אנחנו בודקים, זה, אנחנו קוראים לזה כמות הכסף, היא פונקציה של כמות הבירה. אתה טוב, אתה מקבל, אתה לא טוב, אצלי, תבוא אליי, אני מעסיק לא 10 ולא 20, והמון המון המון עשרות של עובדים, אנחנו לא מסתכלים לא על צבע, לא על דיבור, לא על מין, כלום, זה תפוקה. יש לך תפוקה, אתה יודע כמה פועל סיני, התפוקה שלו היא כמעט פי 2.1. למה? ממי? מפועל ישראלי? מפועל, בוא נקרא פלסטיני, כי הפועל הפלסטיני כל יום נוסע וחוזר ועובר, נגיד מחסום תרקומי, יש לו שם איזה 3 שעות. ועד שהוא מגיע, ועד שזה, הוא גם בא עייף. עכשיו ברמדאן בכלל התפוקות שלהם נמוכות. סיני יושן באתר, נמצא באתר, עובד, באמת, מהבוקר עד הלילה, יש להם גם תרבות עבודה. אז סיני, צריך מרוויח כמעט 20 ומשהו אלף שקל נטו. 20 ומשהו אלף שקל נטו? כן. איפה המסים שעוד יש עליו? מדהים. יש לנו היטל עסקת עובדים זרים של 15%. תשמע, מספרים מטורפים. בגלל זה, גם בחירי הדירות הם... אגב, 8,000 שקל נטו זה לחסרי ניסיון. בוודאי. מי שבחסר ניסיון מתחיל, מתלמד, זה יותר ממתמחים בראיית חשבון ועריכת דין. אל תדבר על התחום הזה. התחום הזה ממש עכשיו נהיה בעייתי. תגיד. וזה באמת ככה, לצערי. תגיד, יש לי שאלה עליך. מחירי הדיור, בוא, כולנו רוצים לדעת, אנשים שואלים, לקנות דירה, לא לקנות דירה, המחירים ירדו, יעלו. ואני אגיד לך משהו שאני אמרתי, שאני אומר כבר הרבה זמן. יש עשרות אלפי אנשים במדינת ישראל שיודעים להוריד את מחירי הדיור. את יודע מי הם האנשים האלה? כל אותם סטודנטים לכלכלה שסיימו כלכלה, קורס מבוא לכלכלה מיקרו-מקרו, ולמדו שיש ביקוש והיצע. אם הביקוש יותר מההיצע, המחירים עולים, ההיצע יותר מהביקוש, המחירים יורדים. לא מיסוי דירה שלישית, ולא מע"מ אפס על בניין, ולא מחיר למשתכן, ולא כלום. היצע וביקוש. זה נכון או לא? בכלל לא.
הבת שלי עכשיו... כזה נאום אני נותן ואתה אומר לי בכלל לא? בכלל לא. יאללה. היא עכשיו סיימה פה באוניברסיטה העברית דו חוגי, שאחד החוגים זה הכלכלה והשני משפטים. כן. ואמרתי לה, מה שיש באקדמיה זה לא אקדמיה יישומית, זה סיסמאות, בואי לחיים. מה, כן, איך מורידים את מחירי הדיור? בוא, יש לנו עוד קצת זמן לשאלה הזאת. קודם כל, הקטנת אמיתי, הקטנת רגולציה באופן דרמטי, שיוכלו לקבל היתר, כמו בחול, 3-4 חודשים יש לך יותר בנייה. אצלנו... זה הגדלת ההיצע. זה הגדלת ההיצע. כן. אתה רוצה להוריד מחירים, שאלת אותי איך. נכון. שנית, להוריד באופן דרמטי את המיסוי. דרמטי את המיסוי. המדינה לוקחת, אתה יודע כמה, התקציב הוא, כל יום איראן יעקב צריך לקבל מיליארד שקל מיסים. אוקיי, רגע, אנחנו צריכים עוד מעט לסיים, אז... בואו אני אסביר, אז מיסוי, רגולציה, מיסוי. רגולציה ושחרור קרקעות. זה שעשו את המחיר למשתכן, עכשיו ראו, וכך לא נתמול פגשתי אותו, ואיש ראוי, ובא לעשות דברים מצוינים, אבל הוא לא הצליח בעניין של מחיר למשתכן, כי למה? ארז, הוא פשוט עשה את זה לא מידתי. צריך מחיר למשתכן, אבל צריך את זה במידתיות, ולשחרר קרקעות. ברגע שאין שחרור קרקעות, אז בחולון ערך קרקע עלה מ-800 למיליון ומשהו, גם פתח תקווה, כי למדינה אין שם קרקעות. היצע של המדינה הוא לרוב בפריפריות. רגולציה ושחרור קרקעות, זה מה שאני אמרתי, הגדלת ההיצע, כדי להתמודד עם הביקושים, זה בסדר. כמה בונים עכשיו, כמה דירות בונים בשנה? אנחנו אמורים... אנחנו... בערך 50 אלף דירות בשנה? השנה היה לנו פחות, 46 אלף. כמה ביקוש יש בשנה לדירות? אתה צריך ממוצע כדי לחסות גם את מה שחסר, אתה צריך ממוצע של 100 אלף בשנה, כדי להיות וזה, כי עכשיו המדינה שלנו ב-2040, אנחנו צריכים להיות פי 2.5, אז אנחנו צריכים לייצר יותר. זאת אומרת שמחירי הדירות עוד הולכים לעלות. כן, אבל גם אני אגיד לך עוד סיגמנט. אם יש 50 אלף בנייה, 100 אלף צריך כדי זה? עוד סיגמנטים שאתה תסכים איתי, אחד כמות המתגרשים לצערי תעלה. בשתי מילים? ועלייה. ואלה עלייה ואלה שבאו לארץ עכשיו, בתקופת הקורונה, נכון. שנשארו פה, הרבה יישארו, ובכיף. ויבואו עוד בגלל האנטישמיות והמצב הכלכלי הלא טוב שם. אבל חברים, אני אומר לך שזה, הכל כן. זה רגולטורים. אבא של יהודה וסבא של יהודה וסבא שלי היו רצפים ופועלי בניין, וזה אחלה עבודה, ובין 8 ל-15 אלף שקל נטו למשכורת. תקשיבו לי, זה לא רע. יהודה כתב, יושב ראש ארגון הקבלנים והבונים החוץ הלב במרכז, וסגן נשיא התאחדות בוני הארץ, שזה אחלה. הקבלנים בוני הארץ. הקבלנים בוני הארץ, שזה יופי של שם. תודה רבה לך. אנחנו אמיתי, זה מה שאנחנו עושים. סוללים. לגמרי. כובשים את המדינה, לא כובשים מבחינה, אלא מבחינת כבישה של כבישים. לגמרי. אנחנו עושים מסוללים ומנהור, וזה אנחנו, ואנחנו מובילים, ואנחנו הכתב, וצריך לעזור לנו. והלוואי, וגם תגבירו את העבודה העברית, ותפתרו לנו חלק מבעיית האבטלה, אנחנו חייבים לעבור לפרסומות. תודה, יריב. תודה רבה, יהודה. אנחנו עוברים לפרסומות, תישארו איתנו, יש לנו עוד כמה דברים מאוד מעניינים בהמשך. חזרנו אליכם, ואנחנו עם שני חבר'ה שקשורים איכשהו לירושלים, וגם קצת לא. מאור צמח, יושב ראש לך ירושלים. שלום, חג שמח. אלן. ומתן פלג, יושב ראש אם תרצו. אנחנו תכף נהיה איתך. הנושאים שלכם גם קצת קשורים. אבל אני אתחיל איתך, מאור, אתה פה לרגל יום ירושלים, ורציתי לעשות איזשהו אייטם חגיגי, ועוד מעט נגיד גם דברים טובים על ירושלים. אבל ירושלים נמצאת בדירוג סוציו-אקונומי מאוד מאוד נמוך, נדמה לי 2 מתוך 10. אחד לפני היישובים הבדואים אפילו, ויש את דוח מרכז טאוב שיצא השבוע, שמדבר על זה ש39% מהזוגות החרדים, לפחות בן זוג אחד לא עובד, 34% מהזוגות הערבים, ו43% ממשקי הבית החרדים, אף בן זוג לא עובד, אף אחד מבני הזוג לא עובד. אז קל להבין למה ירושלים נמצאת במקום כזה קשה מבחינת הדירוג הסוציו-אקונומי? מה עושים? תראה, הפתרון הוא לייצר מקומות עבודה ייעודיים לאוכלוסיות האלו. אם זה האוכלוסייה במזרח ירושלים, לייצר מרכזי תעסוקה לנשים מסורתיות שלא נוהגות לקום ולצאת מהשכונה או מהכפר לכיוון מרכזי ההייטק הירושלמים. לכן צריך לייצר מרכז תעסוקה בתוך השכונות במזרח ירושלים. ואם זה במגזר החרדי, להתאים לאוכלוסייה את לפי הצרכים, לפי התרבות, את התעסוקה. הקמת מרכזי תעסוקה זה באמת צו השעה. עידוד לצאת לתעסוקה ויצאת לעבודה גם כן חשוב. זה יעזור לירושלים להתקדם קדימה במדד הסוציו-אקונומי, שהוא בהחלט נמוך. זה פרמטר אחד, יש עוד לא מעט פרמטרים בנושא הזה. כן, שמעתי את משה ליאון, אגב ראש העיר, מדבר אתמול במקרה בראיון ברדיו,
הוא טוען שהוא הולך לפתור את בעיית המצב הסוציו-אקונומי הנמוך של ירושלים דרך בנייה, שהוא הולך לבנות המון, לבנות, להביא זוגות צעירים, להכניס אוכלוסייה טובה לירושלים, וכך להעלות את הרמה שלה. טוב, משבר הדיור בישראל הוא משבר משמעותי וגדול. בירושלים הוא עוד יותר. היות וכמה יש כמה החלטות מדיניות שבעצם לא קורות. אחד זה הבנייה במזרח ירושלים, בועחה, מעלה אדומים, אתרות, E1 לא נבנה. תוכנית ספדיה ישנה של לבנות באזור הרי ירושלים, גם כן הירוקים פסלו אותה, יצר מצב של חוסר מקומות ואפשרות בנייה בירושלים. יש איזשהו קולות ראשוניים, גם במערכת הבחירות וגם עכשיו, להפשיר את הבנייה בירושלים. אני חושב שהימין חייב להוביל את המהלך הזה של בנייה ב-E1, בנייה של עשרות אלפי מחירות דיור באתרות, 10,000 מחירות דיור ב-E1, תפתור את הבעיה בירושלים. משה ליאון היום דוחף יותר ויותר לצופף את ירושלים, יותר ויותר פינוי-בינוי, זה גם נכון, גם מבחינה חברתית, זה נכון לעשות איזושהי אינטראקציה חברתית, אוכלוסיות חזקות, אוכלוסיות פחות מוחלשות, זה קורה בקריאת יובל, זה קורה בקריאת מנחם, זה נכון לעשות את זה, זה לא מספיק. כן, ובכל זאת לצופף את ירושלים בפנים, אתה גם, אין פה שום יתרון מדיני, למה כל ראש ממשלה, כל ראש עירייה שבא בעצם מימין, אמרתי ראש ממשלה כי זה בעצם אותו דבר, שבא מימין, בסוף מקיים מדיניות שמאל, משה ליאון ביקר גם בשואפת איזשהו ביקור תקדימי, ונדמה שהוא מקדם הרבה יותר דברים שם, ופחות ב-E1, בכל אזורי עוטף ירושלים, שדרך אגב, גם מועצת יש"ע באה והכינה תוכנית לפתרון בעיית הדיור, מערב השומרון, עוטף ירושלים, כל האזורים האלה שקרובים למרכז, ואנחנו צריכים אותם אסטרטגית, ובא ראש עירייה מימין, ו... אני חושב שאת משה ליאון לא ניתן כרגע עדיין לשפוט אותו, אם הוא ימני או שמאלני, או איפשהו מנסה, הוא סך הכל שנה ומשהו בתפקיד. שנה ומשהו זה המון זמן, מאה ימי חסד, זה הכל. אני אגיד לך, הדבר הראשון שמשה ליאון עשה, שהוא נכנס לתפקיד, הוא אפשר את הבנייה בנוף ציון, בועחה, גבעת המטוס, המכרזים יצאו. אנחנו נותנים לו את הקרדיט, אני חושב, אבל עדיין, שבסופו של דבר השלטון המקומי מאוד מאוד תלוי בתקציבים של השלטון המרכזי. לכן ראש עיר שאמור לצאת נגד ראש ממשלה ונגד מדיניות של ממשלה, היא לא פשוטה מבחינה פוליטית ומבחינה גם כלכלית, כי בסוף הוא קשור לתקציבים האלו. אנחנו, הימין, אפרופו מועצת ישע, אנחנו צריכים להבין שהלב זה ירושלים. ואם בלב לא בונים, אז גם בשאר חלקי הגוף לא בונים. ובירושלים צריך לבנות, והרבה. צריך לבנות במעלה אדומים, באתרות, בנוף ציון, בהתיישבות, בכל מקום אפשרי. אגב, אתרות, בלי... נוף ציון, התיישבות, צור באחר, כל המקומות האלה בעצם, אלה מקומות שעדיין הקרקעות שם רשומות על פי החוק הטורקי, נכון? באמצעות קושנים וכל מיני דברים כאלה. אין שם בעצם רישום קרקעות מוסדר, ואנחנו מדינת ישראל 72 שנה כבר, והקרקעות בירושלים לא מוסדרות. הילד שקד ביותה שרת המשפטים כמתנה לירושלים הביאה החלטת ממשלה ותקצבה אותה ב-50 מיליון שקל בעצם להזיר את רישום הקרקעות בטאבו של ירושלים. משנת 67 אז אין הסדרת קרקעות בירושלים. יעד הממשלה היה שעד 2021, תחילת 2021, אנחנו מדברים על פחות משנה מהיום, מעל 50% מהקרקעות היו צריכים להיות רשומות בטאבו הישראלי. לצערי הרב זה לא קורה, זה אינטרס ישראלי ממדרגה ראשונה לשמור על הקרקעות במזרח העיר, זה אינטרס גם של תושבי מזרח ירושלים, אם זה נושא של לקיחת משכנתא, אם זה נושא של באמת מהבעלות על הקרקע, אם זה סכסוכי חמולות, הסדרת הקרקעות היא צו השעה. אני חייב להגיד, אני מאוד מאוד חושש שביום ירושלים הזה, שהנושא הזה לא יקרה. יש לנו שר משפטים מהשמאל. אנחנו כראשי הארגונים בימין צריכים להיות מאוד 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 עם יד על הדופק על הנושא הזה. אגב, זה תמיד גם מילה אחר כך להגשת בגאצים, והלכנו ובנינו, כמו שאתה אומר, התנחלות בירושלים, בשכונות במזרח העיר, ואז מישהו מגיש בגאץ, ובגלל שזה לא קרקע מוסדרת, אז אומרים לנו, ביי להתראות, ובגאץ מפנה והורס. ראינו את זה קורה הרבה ביהודה ושומרון, וזה יכול לקרות גם במזרח ירושלים, אם לא הסדירו את עניין הקרקעות. אני מקווה מאוד שלא. אני חושב שהסדר הקרקעות זה עניין כלכלי ועניין מדיני ממדרגה הראשונה שחייבים להגיע להסדרה, והסדרה נכונה, לא רק הסדרה. כן. כלומר, ועדות ההסדר צריכים להיות מאוד מקצועיות ולהוביל את הנושא הזה, וזה צריך להיות, אני מקווה שיום ירושלים הבא תראיין אותי ואנחנו נהיה כבר...
אחרי כמה זמן. טוב, יום ירושלים, תן לנו שני דברים טובים שקורים בירושלים. ירושלים היא מדהימה, יש בה שילוב חברתי מדהים, ואני חייב ככה לציין אולי את הנושא ההייטק הירושלמי. ירושלים, אם יש... רגע, סליחה רגע, שנייה, אני עוצר אותך. יש לנו פה על הקו את הלל, הכתב שלנו. הלל, אתה איתנו? ודאי, אני איתכם, ארז צדוק היקר, אנחנו נמצאים כאן ממש סמוך, גם לשער יפו וגם למגדל דוד, ככה תכף הצלם היקר שלנו ככה יראה לכם את שני המקומות היפים והמרגשים האלה. כאן ביום חגה של ירושלים, 53 שנים חלפו מאז העיר חוברה ואוחדה ליחדיו, שבנו אל אדמתנו, שבנו אל ארצנו, ובאמת היום זכינו להיות כאן ולדווח לצופנו היקרים מהאירועים, היחסית פחות גדולים ומפוצצים שבדרך כלל קורים. אז אנחנו ככה נעדכן שכבר בשעה 6 ריקוד הדגלים המסורתי יהיה מחוץ לאצטדיון טדי, ובשעה 7 צפוי להיות ממש כאן מעלינו בכיכר צהל, ולאחר מכן כמובן ימשיכו ויקיפו משער יפו ועד לשער שכם, שזה משהו כמו שליש מחומות העיר העתיקה כמובן, על פי מה שבגץ אישר השנה. אז אנחנו ככה פה בשיא ההתרגשות, עוד צפויים בהמשך לעדכן אתכם, אנחנו עוד נפגוש את ראש העיר ונהיה ברחבת הכותל המערבי. כן, ארז? מצד הדגלים באישור בגץ, הלל ביטון רוזן, אני חייב להגיד שבעיניי אתה באחד המקומות הכי יפים בארץ, אם לא במקום הכי יפה בארץ. תודה רבה לך בשלב הזה. תודה לכם. תודה רבה. טוב, בקצרה, כי אני רוצה גם לעבור למתן. בשתי מילים, שני הדברים הטובים בירושלים, אחד זה הייטק. אני אגיד, הייטק הירושלמי, א', הוא במקום טוב, הוא צריך לקבל זינוק הרבה יותר גדול. אני חושב שאנחנו צריכים להיות גם בירת הייטק של, ראש העיר אמר את זה, בירת הייטק של מדינת ישראל. והדבר השני זה המגוון האוכלוסיות שפשוט מדהים, בקורונה ראינו את זה, השילוב הזה והחיבור בין מצד אחד חרדים, דתיים לאומיים, חילונים, ערבים. אני חושב שזה מודל שיכול להיות בכל הארץ. יאללה, מאור צמח, יושב ראש לך ירושלים, תודה רבה לך. תודה לך. יום ירושלים, שמח. תודה. ואנחנו עם מתן פלג, יושב ראש אם תרצו, בעניין קצת פחות שמח. העברנו הלוואה, או מעבירים הלוואה של 800 מיליון שקלים לרשות הפלסטינית, כדי שהיא תיתן כסף לתושבים שם, שאין להם מה לאכול עכשיו, יותר מכרגיל כנראה. זה מצד אחד. מצד שני, יושב ראש הרשות בא ואומר, חבר'ה, אני מפסיק את כל ההסכמים, את כל הסכמי אוסלו, כולל את ההסכמים הכלכליים. מה זה אומר להפסיק את ההסכמים הכלכליים איתנו? תראה, קודם כל, בוא נתייחס אבל לנקודה הראשונה שנגעת בה. כן, ההלוואה הזאת. קודם כל, כי ברור שההלוואה הזאת, אני לא חושב שמישהו יבקש אותה בחזרה. אי אפשר לבקש אותה בחזרה. זה גם לא יהיה מוסה ולא יהיה נוקה בשום צורה אחרת. זה בעצם כסף שמגיע ממך וממני, זה ממש מכספי משלם המיסים הישראלי. נכנסנו למשבר קורונה, ועכשיו זה הזמן להעביר 800 מיליון שקל לרשות הפלסטינית המושחתת והנפולה. זה בעיה מאוד מאוד קשה, אני פשוט לא מבין את ראש הממשלה בעיין הזה. ואגב, גם דיברנו לפני הרעיון, ואמרתי לך שגם כל אדם שהוא אגב פרו דונלד טראמפ, כל מי שבעד תוכנית המאה, אילו הייתי אמריקאי, הייתי מתנגד למהלך הזה מכל וכל, כי גם תוכנית המאה שמדברת על העברה של 50 מיליארד דולר להעצמת הכלכלה הפלסטינית, מדברים על בנייה של ציר עוקף הרשות הפלסטינית, שבעצם הוקמה באוסלו הרי, ומאז היא הולכת מנפח אל הפחת. הוא צריך את הכסף הזה רק כדי לסרב לתוכנית המאה. אז למה להעביר את הכסף? זה פשוט לא ברור, זה לא נכון, וזה גם בא מהכספים שלך ושלי. אחת הבעיות בעצם ברשות הפלסטינית זה נושא חוסר השקיפות, אף אחד לא יודע לאן הולך הכסף. אגב, בשבוע שעבר ישב פה באסם עיד, פעיל זכויות אדם פלסטיני, והוא אמר לנו שממעקב שלו אחרי הטלוויזיה בלבנון ובסוריה, הכספים שאנחנו מעבירים וגם אחרים מעבירים לרשות הפלסטינית, מיליונים רבים הם הולכים למלגות לסטודנטים בלבנון ובסוריה, כחלק מהמאבק שלו על התמיכה במקומות האלה מול מוחמד דחלן, שהיום הוא היועץ לענייני טרור של נסיך דובאי, ומחובר כמובן למקורות הכספיים שם. אז כן, אנחנו מעבירים כסף, אנחנו בעצם לא יודעים לאן זה הולך. הוא גם טוען דרך אגב שהתושבים שם שלא עבדו בתקופת הקורונה במפעלים הישראלים ביהודה ושומרון,
לא מקבלים את הכסף הזה. אז אין זה הולך לכיסים שלהם? זהו, אז אני אתייחס למה שאמרת במספר נקודות. קודם כל, צריך לזכור שהכסף הפלסטיני של הרשות הפלסטינית לא פעם ולא פעם, ברוב הזמן בעצם הולך למקורבים. הכסף נעלם. הקרן הלאומית הפלסטינית לצורך העניין, שהוקמה עם אש"ף ב-1964, מגלגלת כמעט כל שנה מיליארד דולר, אף אחד לא יודע איפה הכסף. הבנים של אבו מאזן לצורך העניין, כל אחד, האסטימט וולט שלו, כן, מה ש... החישובים הם פחות או של כל אחד מהם, יושב על 100 מיליון דולר, מאיפה כן. כל אחד מהבנים שלו, מאיפה הם מגיעים, מאיפה מביאים את הכסף? כל הכסף שמגיע מממשלות זרות, כל הכסף שהם מקבלים, הולך כן. למקורבים, הולך לשחיתות, ולכן, גם מה שאתה אומר, זה כסף שהולך למקורבים פשוט בחול, כן. כדי לממן תעמולה אישית נגד מוחמד אחלן ונגד הפוליטיקה הפנימית כן. שלהם. אגב, צריך גם להגיד שתקציב הרשות הפלסטינית זה בערך 20 מיליארד שקלים, 50% בערך ממנו פלוס מינוס מגיע מכספים שאנחנו מעבירים לרשות כחלק מהסכמי אוסלו, ואולי גם דברים כאלה. חלק מזה, אגב, הולך, אנחנו יודעים, למשכורות למחבלים. אגב, בערך 7% בפעם האחרונה שבדקתי, זה היה לפני שנה, שנתיים, אני אומר שזה לא שונה הרבה, בערך 7% מגיע ממיסים מהעובדים, מערבי יהודה ושומרון שעובדים ומעבירים מיסים או ארנונות וכאלה דברים אם יש. השאר זה תמיכה ממדינות המפרץ, אירופה, ארצות הברית שכבר היה ונגמר. זאת אומרת, אם הוא מפר את ההסכמים איתנו, חצי מהתקציב שלו יורד, אנשים שם מתים ברעב. לדעתי, אתה יודע, חלק מהאינטרס שלו זה הוא מעצים את עצמו מצד אחד. מצד שני, הוא רוצה לשמר את הנרטיב של המסכנות של הפליטים הפלסטינים, ולכן הוא, זה בסדר, זה טוב לו שזה ככה. אחת הסיבות שאני, באמת, שאני לא מבין את ראש הממשלה בעניין הזה של ה-800 מיליון, זה כי אין אינדיקציות שהכלכלה הפלסטינית, כלכלה, כן, מה שיש להם, הכלכלה הפלסטינית היא לא במשבר. אין משבר כרגע ברשות הפלסטינית, אין רעבים, אין אינדיקציות שב-2020, הכלכלה הפלסטינית היא במשבר, זה פשוט לא נכון. אין שום סיבה להעביר את הכסף, זה ספין, אוקיי? מתוך מצוקה שהם מפחדים שפשוט תוכנית המאה תעשה להם איזשהו איגוף. אני חושב שזה פשוט נפילה, נפילה לספינים שאין לנו קשר אליהם. הכסף עבר או שהוא עדיין לא עבר? אנחנו יודעים? אני הבנתי שהכספים עדיין לא הועברו בצורה מוחלטת, אבל זה כן יעבור. אבל עכשיו, אני אתן לך... רק אנחנו חייבים לצאת במשפט אחד. במשפט אחד. הקטרים הם לא טיפשים. הסיבה שהם עשו את המבנה העברת הכספים אצל החמאס, הם מנסים להעביר לכל אדם, לפי רשימה, את המזומנים שלהם. הם לא מעבירים את זה דרך המוסדות, כי המוסדות מושחתים. חבל כן. שפה רוצים להעביר למוסדות כל כך מושחתים, דבר שפגע באדם הפלסטיני הרגיל. ולא למצוא ופתח את הדרך בישראל. להעביר לתושבים. ברור. נכון? מתן פלג, יושב ראש, אם תרצו, תודה רבה לך. תודה אנחנו עוברים לפרסומות, כבר חוזרים עם חברת כנסת שרן השכל, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם חברת כנסת שרן השכל. שלום, ארז. אהלן. שלום לכל הצופים. תשמעי, אני קצת חששתי להביא אותך לפה, כי זה נראה מפחיד, אני חייב להגיד. אני רוצה להקריא קצת ממה שאת כתבת היום. שר החקלאות החדש, אלון שוסטר, מפלגת כחול לבן, רוצה שתשלמו ביוקר על חמאה. לא אתם האזרחים מעניינים אותו, אלא קומץ חברים ומקורבים וטריופול של טייקונים. אסור לתת לכלכלה הסוציאליסטית לחזור ללקות שורש בישראל. הציבור לא יסבול מחסור בסופרים או המתנה של חודשים להתקנת קו אינטרנט. אני קוראת לשר האוצר ישראל כץ לא להיכנע לקומוניסטים. הורדת את הכפפות. תקשיב, אני חושבת שההתבטאויות, בעיקר ביומיים האחרונים, אלו התבטאויות לא סתם מקוממות. להתבטאויות שפשוט מעלות אותנו לבוא ולהקים בריקדות כדי להילחם במה שהם מנסים להזחיל חזרה לתוך הכלכלה הישראלית. עכשיו, יש עוד המון רפורמות ודברים שמדינת ישראל חייבת לעשות כדי לפתוח את השוק הישראלי, כדי שאזרחי ישראל יוכלו לקבל שכר יותר טוב, כדי שהם יוכלו לבנות עסקים שירוויחו מהם יותר טוב, ושיהיו מוצרים יותר טובים, שהם יוכלו ליהנות מבגדים, מאוכל, ממזון ביותר זול. הם רוצים לקחת אותנו אחורה. בואי נרד רגע לפרקטיקה.
היה לנו, יש לנו חמאה בסופרים, נהננו מחמאה, איזו תקופה מסוימת. לא הייתה לנו. תקופה מסוימת, לא הייתה לנו חמאה, עכשיו זה חזר ורוצים לקרוא. מה זה? מה הסיפור של החמאה? אנשים העלו תמונות של חמאה בתוך כספות, מי שהיה לו חמאה היה נחשב, ואתה יודע, ממש איך הצלחת למצוא. אבל מה הסיפור של שר החקלאות עכשיו, מה הוא רוצה לעשות עם החמאה? קודם כל זה הזוי שבמדינה מערבית, מודרנית, כמו מדינת ישראל, יש מחסור במוצרי בסיס כמו חמאה. משפחות צריכות את זה בבית, לבישולים, למה שהם רוצים. לא הגיוני שלא יהיה דבר כזה. מה שקרה בחודשים האחרונים, בעצם לדעתי זה היה שר החקלאות צחי הנגבי, שחתם על צו במשרד החקלאות, שלמעשה מוריד את המכס על חמאה בגלל המחסור האדיר בשוק, וחוסר יכולת של השוק הישראלי בעצם למלא את החוסרים האלו. נפתח היבוא, חזרה החמאה למדפים במדינת ישראל. אזרחי ישראל יכלו לקנות חמאה במחיר סביר. עכשיו, בא שר החקלאות החדש, אומר שהייתה טעות לחתום על הצו הזה. אגב, הוא לא יכול להחזיר את זה אחורה, בסמכותו לחתום, אבל הוא לא יכול עכשיו למשוך את זה. והוא דורש מהשר ישראל כץ להעלות חזרה את המכסים. יש לזה משמעות אחת. מה זה דורש מישראל כץ? מי אחראי לזה? אגב, אלון שוסטר הוא בחור מקסים, אבל הוא נורא טועה. אבל מי אחראי? הוא סך הכל בחור באמת מקסים, הכוונות שלו טובות, הוא רוצה לסייע לחקלאים. אגב, אנחנו חייבים לסייע לחקלאים, גם הם קורסים תחת הנטל של מדינת ישראל, ויש דרכים לעזור להם. הוא פשוט לא מבין שזו לא הדרך. זו הדרך היחידה להמשיך את אותו תהליך של התפרקות פשוט של המשקים החקלאים בישראל, של התייקרות של מוצרים, אגב, לא איכותיים, ופשוט להרוס את רמת החיים פה במדינת ישראל. כן, רגע, אבל אני רק רוצה לגעת בכמה נקודות, כי החקלאים במדינת ישראל כן זקוקים לעזרה. אפשר להוריד מאות אלפי שקלים שהם משלמים בכל שנה על היטלים של פועלים זרים שמגיעים לפה. אגב, יש לי הצעת חוק גם להוריד את שכר הפועלים החקלאים, שיהיה ניתן לשלם להם גם מתחת לשכר המינימום בתנאים מסוימים. אגב, המועצות החקלאיות שמנהלות אותם, שגובות מהם היטלים, לפעמים גם מאות אלפי שקלים בשנה, זה חיסכון בכיס של החקלאי, מה שאומר שהוא יוכל לעשות רווח גם יותר גדול. אפשר לעשות גם סובסידיות ישירות לחלק מהחקלאים, בנושאי מים וכו', אבל לא יכול להיות ששר חקלאות יבוא ויעצור מוצר איכותי, בסיסי, שכל משפחה בישראל צריכה, ויגיד לא אכפת לי אם זה לא יהיה בסופר. רגע, עכשיו, תראי, יש פה את, מצד אחד, את אלון שוסטר, שר הכלכלה, אמיר פרץ, שר החקלאות, אמיר פרץ, שר הכלכלה, וישראל כץ, שר האוצר. מי מהם מחליט אם יהיה מכס על החמאה או לא? אוקיי. כרגע, כדי להחזיר את זה, זה באחריותו של שר האוצר. במידה ואנחנו עכשיו רוצים להוריד מכסים, וזה תלוי במה, זה נמצא לפתחם של המשרדים הממשלתיים. אם אנחנו מחר נרצה, נגיד, להוריד מכסים על עגבניות, כי העגבניות התייקרו וכולי, ההסכם יצטרך חתימה גם של משרד החקלאות וגם של משרד האוצר, כלומר שני השרים. עכשיו, אגב, הייתה דרישה לבוא ולהעלות חזרה את המס על הצמנט, ממה שבעצם מכינים את המלט. המשמעות של זה היא לסגור למשל את השערים ולסגור יבוא של מלט, מה שייקר את הבנייה במדינת ישראל, מה שייקר את הדירות במדינת ישראל. שזה הזוי, ולמה? כי זה לא יגדיל את היצע הדירות, זה לא, את יודעת, את אומרת, נגיד אני אעצור משהו, איזה מוצר מלהביא לארץ, אז יהיו פה יותר מוצרים שימכרו פה. לא ימכרו יותר דירות, זה בסך הכל, אז מה ההיגיון בזה? זה בסך הכל יעלה את המחיר. מי מרוויח מזה? אנשים שיש להם מונופול, דואופול, טריופול במדינת ישראל, ואני אומרת לך שהאנשים האלה, תחת המשמרת שלי, לא ימשיכו לקבל את ההטבות האלה. זה יהיה נכון אם אנחנו נטען שהיחידים שמרוויחים מזה, זה אותם יצרני המלט בארץ, ובעצם מי שמעביר החלטה כזאת עובד עבורם, כי כן, פשוט יתרון לאזרחי ישראל. אם אינני טועה, יש יצרן מלט אחד במדינת ישראל. אני לא רוצה להגיד את זה. וזה מונופול. כן. ובתוך מונופול, אבל אין פה שום יתרון לאזרחי ישראל, נכון? אין פה שום יתרון. אין שום יתרון, ההפך. תגידי לי, אנחנו צריכים, אזרחי ישראל רק יפסידו מכך. אנחנו צריכים תכף לסיים, נגענו בשתי נקודות בחימה ובמלט, באמת כדוגמה למה שהולך אולי להיות פה,
מה אתם, הליברלים בליכוד, שאת בעצם די נציגה אותנטית שלהם, מה אתם יכולים לעשות בעניין? אתם הולכים לבדוק מה כל שר עושה ולהתחשבן אחר כך עם האנשים בפריימריז? איך אתם הולכים להשפיע במאבק הזה בין הסוציאליזם לקפיטליזם בתוך הממשלה הזאת? אוקיי, אז דבר ראשון, הממשלה הזו היא ממשלה פריטטית, ולכן החלטות שהם מקבלים צריכים להתקבל גם אצלנו. זה אמור להיות איזושהי הסכמה שוויונית, אנחנו עוד לא יודעים אפילו איך זה יעבוד. אבל אנחנו צריכים לעמוד על המשמר שכאשר הם מנסים להכניס ממש ערכים סוציאליסטיים, אפילו קומוניסטיים הייתי אומרת, לתוך הכלכלה הישראלית, יש לנו עוד כל כך הרבה, אתה יודע, דברים שאנחנו צריכים להיפטר מהם, אז הם מנסים עכשיו לקחת לנו צעדים אחורה, אנחנו צריכים לעמוד על המשמר שהליכוד פשוט מתנגד אליהם. ויש לנו לא מעט, אגב, גם ראש הממשלה באותה הדעה, שר האוצר באותה העמדה, יש לנו עוד הרבה שרים בממשלה שיעמדו גם על המשמר. אנחנו בכנסת כח"כים נוודא שאנחנו מיידעים אותם בכל רפורמה ובכל חקיקה שאמורה להגיע לפתחם, ולהזיר אותם מפני כל מיני, אתה יודע, איזים שמנסים להכניס. את לא סתם ח"כית, את גם סגנית יושב ראש הכנסת, אז מזל טוב על זה. תודה, עוד לא מוניתי, אבל אני, כן, אני מועמדת מטעם הליכוד, אני מאמינה שבשבוע אנחנו נמוד. אז שיהיה בשעה טובה. תודה רבה. ואנחנו נשמח להתעדכן מה קורה, כי יהיה פה מאוד מעניין, אז נשמח להתעדכן. בשמחה. באותו נושא יהיה פה תכף משה פייגלין, שיש לו הרבה מה להגיד על הדברים האלה, אני מניח. אנחנו יוצאים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו לכם, ואנחנו איתך, משה פייגלין. שלום. שלום, ערב טוב. תשמע, אני רוצה לשתף אותך רגע בתיאוריה שלי ולשמוע מה דעתך. אנחנו הולכים לדבר הרבה בממשלה הזאת על קפיטליזם וסוציאליזם, ואני טוען שקפיטליזם זה שני דברים. בגדול, זה המון, זה תיאוריה שלמה, אבל בגדול זה שוק חופשי מינימום מעורבות ממשלתית מצד אחד, ומצד שני הזכות של כל פרט לבעלות אלון. כשאנחנו מדברים על כל פרט, גם על השכבות החלשות וגם על מעמד הביניים. עכשיו, אני טוען שכל עוד החזקים במשק, מה שנקרא הטייקונים, מה שאנשים אוהבים לקרוא, לא יהיו הוגנים, אז הם יפגעו בזכות של כל פרט לבעלות אלון, הקפיטליזם ייפגע. ואז כדי לשמור על השכבות החלשות ומעמד הביניים, אנחנו צריכים רגולציה, השוק החופשי נפגע. זאת אומרת, כדי שיהיה קפיטליזם ממש, חייבים הוגנות במשק שלנו. תראה, בוודאי שקפיטליזם... חייב, לא יכול שלא להתנהל, לא יכול להתנהל, לא יכול להתקיים קפיטליזם בתוך תרבות שלא יכולה להכיל אותו. זאת אומרת, מה שאנשים קוראים ג'ונגלית, מה שאנשים קוראים קפיטליזם חזירי וכל זה, זה לא קפיטליזם באמת, נכון? זה לא קפיטליזם, זה לא קפיטליזם. אני גם חושב שיש... תודה, אני סיימתי את הרעיון הזה, ברגע שאמרת שזה לא קפיטליזם. כן, המבנה הכלכלי היהודי, אני טוען שהוא משולש, שהבסיס שלו הוא קפיטליזם, ותכף אני אסביר מה זה קפיטליזם לפי הגדרה שלי, הן דומות, okay. אבל לא בדיוק אותו דבר, אבל הצלעות שלו הן אמונה וחסד. זאת אומרת, קפיטליזם לטעמי לא יכול להתקיים שלא בתוך תרבות שמעדנת ומרסנת אותו. וההגדרה שלי לקפיטליזם זה פשוט קדושת הרכוש הפרטי. זה הכל. מעבר, אני חושב שמה שאתה אמרת כבר כלול בתוך זה. כי מרגע שהרכוש, שהחיבור של האדם לקרקע שלו, קודם כל לקרקע שלו, והיהודי חייב על פי התורה שתהיה לו קרקע. אחרת, למשל, הוא פטור ממצוות עלייה לרגל לבית המקדש. מה הקשר? מה הקשר בין הדברים? מה הקשר? אז אני איבדתי חליל את הקרקע שלי כי הייתי חייב למכור אותה, כי נכנסתי לחובות. אז עכשיו אני כבר לא... כבר אני פטור ממצוות עלייה לרגל לבית המקדש, אז זה העניין, שאדם שאין לו קרקע, הוא אדם שהוא לא בן חורין יותר. היהודי חייב להיות חופשי, חייב להיות בן חורין. הוא כמעט נחשב לעבד אם אין לו קרקע. וכמה אנחנו יודעים את זה היום, מי שאין לו קרקע, אין לו דירה, משועבד, נכון. מסחירות, עד כמה שהוא עבדותי. אגב, השאלה... ולביתו של מלך מלכי המלכים, אתה לא שולח את העבד שלך.
אתה הולך, אתה הולך בעצמך. שאלה מעניינת אם דירה עם משכנתה זה נחשב לבעל קרקע או לא, אבל בוא... אז לחזור לימינו אנו ולכלכלה שלנו, התפיסה הזאת של קדושת הקרקע והרכוש לבעלה, ממילא מחייבת שוק חופשי, אם אני לא יכול לקחת את זה, חייבת להיות חירות וסחר מחר. אוקיי, תראה, בוא נרד רגע לרמה הזאת, אם ייתנו לנו איזה שעה ככה פה בערוץ, נשמח לדבר, שלדעתי זה נושא מרתק ששווה לדבר עליו, אבל בוא נרד רגע למשבר הקורונה שלנו. אתה טוען בעצם שהמשבר הזה זה איזושהי נקודה שבה הממשלה כן צריכה להתערב וכן צריכה לפעול, ומה היא צריכה לעשות כדי להוציא אותנו מהמשבר הזה? תראה, זה לא קשור רק לקפיטליזם, אבל זה קשור ביותר לנושא של החירות. קשור לחירות. בדיוק. כן. ישנה נקודה אחת, וזה החוזה, חוזה שהאזרח חותם עם המדינה שלו, נאמר, כן? הרמב״ם אומר את זה, וגם כל תורות המדע והמדינה לא אומרות את זה בשפה אחרת, שתפקידה של המלכות, או של המדינה, או של, כן, של הממלכתיות, זה לא משנה, דמוקרטיה, או לא דמוקרטיה, מלכות, או סוציאליסט, או לא יודע, קומוניזם אפילו. התפקיד הבסיסי של הממשלה, ומלך עושה מלחמות ומשפט, בעצם ביטחון, ביטחון כלפי אויב חיצוני, והקניית ביטחון כלפי אויב מבחוץ, והקניית ביטחון כלפי נגד אנרכיה פנימית, משטרה וכו'. הקורונה הזו היא מלחמה. היא יכולה הייתה להביא לרבבות של הרוגים, מצב חירום, ובמצב כזה שמים את הדמוקרטיה בהולד, ושמים את עוד כמה מחירויות הפרט בהולד, לא יוצאים לבחירות באמצע מלחמה, במלחמת יום כיפור הבחירות נדחו בחצי שנה, כן. כן? אז לכן למשל תמכתי באי רצון מובהק בעניין של האמצעים המיוחדים, מה שנקרא הטכנולוגיים, למעקב אחרי אנשים לראות שחולה קורונה לא, אבל עכשיו אני מזועזע, וצפיתי שגם זה יקרה, שברגע שמשחררים, היה לי ברור שהאחרונים בתור שידברו עם בכלל על להשיב את הסוסים הביתה, להחזיר את המצב לאחור, זה אותו מעקב אחרי האזרחים. החירות היא מדרון חלקלק. אתה יכול להיכנס אליו, אתה מהר מאוד לא מרגיש את הריח במי שמסביבך, ולך תחזיר את הדברים לאחור. גם את חוקי החירום מ-48 עוד לא החזירו, על זה צריך להילחם. כן, אוקיי. תראה, עכשיו, מה המדינה צריכה לעשות? יש לנו עסקים קטנים שנמצאים במשבר, אתה כתבת על זה, מה המדינה צריכה לעשות? לפזר, להכניס כסף? מה שהמדינה צריכה לעשות זה קודם כל להפסיק להפריע. מדינת ישראל, המדד קלות עשיית העסקים בישראל הוא בין האחרונים בעולם, בוודאי שהאחרון בעולם החופשי, אבל בין האחרונים בעולם בכלל. צריך מטורף כדי להקים עסק בישראל. זה אני מסכים איתך לחלוטין, אבל זה איזשהו טיפול ארוך טווח יותר. קודם כל, תן, עכשיו, כן, מול מצב כזה שאתה הבאת, מין פורס מז'ור כזה, שאתה הבאת על האזרחים שלך מצב, והקרסת עסקים, צריך לתת הלוואות. לא להדפיס כסף, לתת הלוואות בערבות מדינה, בטווח ארוך מאוד, עם איזושהי התכנות ואחריות של העסקים. זאת הצורה שבה זה צריך לעבוד, אבל קודם כל, ולפני הכל אני חוזר למה שאמרתי. זאת אומרת, להעלות את ערבות המדינה, שהמדינה נתנה ב-15% ל... אתה צריך לתת הלוואות... 85-90%. בערבות המדינה, הלוואות שהוא יודע שיש לו 15-20 שנה להחזיר, וכדי להניע את גלגלי המשק, הלוואות שכדאי לו להחזיר מוקדם יותר אם הוא יכול, אבל לתת אותה חמצן הזה ושיחזור לעבוד. ואני בכל זאת חוזר מה שאמרתי קודם, להפסיק להפריע, כי זאת עיקר הבעיה, להפסיק להפריע. מדינת ישראל יכולה להיות המדינה העשירה ביותר בעולם, לא השלישית ולא הרביעית, הראשונה. יש לה את כל הנתונים לזה, אני לא אכנס לזה כרגע מדוע אני אומר זאת, אני אומר זאת עם שתי ידיים על עם שני רגליים על הקרקע וידיים על השולחן. חד משמעית, יש פה את כל הסיבות הטובות למעשה אלמלא אותו מגזר כלכלי שאי אפשר היה להפריע לו יותר מדי, כי אין כל כך איפה לאחוז בו. ואני מדבר על ההייטק, כן? כן. אם מדינת ישראל הייתה מתייחסת אל הייתה יכולה לעשות להייטק את מה שהיא עושה לכל העסקים האחרים. אז גם ההייטק לא היה ככה. אז גם את ההייטק לא היה, והיינו נמצאים עכשיו 30 שנה אחור. תגיד לי, בדקה האחרונה אתה צייצת על חברת שראל, אותה חברה ש...
הוקמה כדי לייעל את מערכת רכישת הציוד לבתי החולים והתרופות וכל הדברים האלה, ועכשיו נדרשים לה, ומה קורה? זו אותה חברה שמקבלת לאורך 20 שנה בערך פטור ממכרז להספקת כל צורכי הצרכים של בתי החולים הממשלתיים, כמעט כל בתי החולים הממשלתיים, לכאורה כדי לייעל ולהוזיל מחירים. בפועל היא מעלה את המחירים, כפי שהראיתי כביותי חבר כנסת, בלמעלה מ-16%, ובכל זאת, ראה זה פלא, ממשיכה לקבל את הפטור הזה. אני נלחמתי קשות בחברה הזו, הודיעו לי, והיא חברה שמקושרת בעיקר לבחירים, ביצת שחיתות נוראה ואיומה, לא אכנס כרגע חזרה לכל הסיפור. אימו עליי שאני לא אהיה יותר חבר כנסת, וזו באמת אחת הסיבות לכך שהיום אינני בכנסת, משום שעמדתי לשחוט את התרנגולת שמטילה לכל מיני בחירים לשעבר ביצי זהב כבר 20 שנה. מי שולט בחברה הזאת? אנשים פרטיים לחלוטין, רבים מהם, ותיקים לשעבר במשרד הבריאות. כחבר כנסת אמרו לי, תוריד את החסינות שלך ונתבע אותך תביעה דיבה, מיד עשות את החסינות שלי, הם לא העזו לעשות את זה. אבל מה שמעניין, והיום במשבר הקורונה, מה שמעניין שעכשיו במשבר הקורונה, פתאום יוצא המלל ומודיע שחברת צראל היא אחת הבעיות לעובדה שהספקת הציוד הנדרש לטיפול בקורונה לא הגיע בזמן, וצריך לטפל בחברה הזו. אתה חושב שאם עכשיו יפסיקו לקבל פטור ממכרז? כמובן שלא. משה פייגלין, יש עוד הרבה מה להעריך בזה, אבל גם זמננו תם. תודה רבה לך שהיית איתנו. זהו, אנחנו נסיים את התוכנית שבוע הבא שבועות. אנחנו נתראה פה עוד שבועיים בחמישי בחמש. ערב טוב לכם ויום ירושלים שמח.